יש אישור לשלושתם. קיבלתי, אני רק רוצה לוודא איתך שוב. נכון. כל התוכנית המלאה מבחינתכם יש הפללה. בדיוק. בדיוק. קיבלת, אנחנו יוצאים כיוון. אנחנו כרגע בהפללה ברשאי, אני אומר לכל הדרגים מטה. הטלה היא בעוד. כמה זמן להטלה? עוד פחות, קצת יותר. להטלה. ללא שינוי מרדה, נכון? ללא שינוי. שניות להטלות. אותו דבר, ממשיכים כרגיל. עוד. אני מוודא את זה, הזדמנות אחודה לך גדולה, אנחנו ממשיכים קדימה. ממשיכים קדימה. אחי מושים באוויר. טוב, אתם רואים את החוזית לכם, נכון? כן, אנחנו רואים. אנחנו רואים בערך פגיעות המודלות עכשיו. התחילו פגיעות.